אז ברוכים הבאים לסקירה המעמיקה שלנו. היום אנחנו הולכים לפרק לחתיכות את מה שקרה במסע המסחר המטורף והתנודתי הזה של ה-29 באפריל 2026. אנחנו נצלול פנימה, ממש מאחורי הקלעים, עם כל הנתונים שחייבים להכיר. ווואו, איזה יום זה היה. מסרים מעורבים מכל כיוון, קפיצות מחיר שמשאירות פיות פעורים, ומגמות טוב, בוא נגיד שהם לגמרי הפתיעו אותנו. אז מה בתוכנית שלנו היום? קודם כל נעיף מבט על מספרי השוק המרכזיים, אחר כך נדבר על הסיפור הגדול שבאמת הניע את השווקים, נבדוק אילו מגזרים ומניות כיכבו ואילו צללו, נצלול קצת לנתוני המקרו והקריפטו, נדבר על התחזית למחר, וכמובן, אי אפשר בלי 5 המניות המובילות שכולנו חייבים לשים עליהן עיניים. בואו נתחיל. חלק ראשון, מספרי השוק המרכזיים של היום. בואו נסתכל על לוח התוצאות. עם סגירת הפעמון, S&P 500 סגר ברמה של 7,119, ירידה די קלה האמת של 0.27%. גם הנסדק חווה נסיגה קלה של 0.37% וסיים ב-24,567. אבל כאן זה נהיה מעניין. הדאו ג'ונס חטף את המכה הקשה ביותר מבין השלושה, עם צניחה של 1.33% עד לרמה של 48,834. זו חתיכת משיכה למטה, וזה מעיד על משקולת רצינית שיושבת עכשיו על מניות התעשייה והפיננסים המסורתיות. ויודעים מה? מה שבאמת מעניין פה מעבר למדדים הרגילים, זה מדד הפחד שלנו, הוויקס. הוא עומד כרגע בדיוק על 18.8. המספר הזה מספר לנו שהשוק, ובכן, הוא לא בפאניקה מוחלטת, אבל הוא ממש לא רגוע. אנחנו רואים רמת פחד מתונה. סוג של תנועה הצידה, מסחר די ניטרלי, שמראה לנו עד כמה משקיעים חסרי החלטות כרגע מול כל האיתותים המעורבים האלה. אז מה בעצם גרם לנסיגה הזאת? זה מביא אותנו לחלק השני, הסיפור המרכזי של השוק. תראו, אי אפשר לדבר על היום הזה בלי להזכיר את האזהרה החדש שקיבלנו ממנכ"ל JP מורגן, ג'יימי דיימון. הוא דיבר על סיכוני חוב גלובליים שהולכים וגדלים ויכולים להכות בדרכים בלתי צפויות. וזה פשוט הציב טון נורא זהיר, אפילו שמרני, אצל הגופים המוסדיים. אני מתכוון שכשדמות בסדר גודל כזה זורקת לאוויר מונח כמו משבר אג"ח, כולם עוצרים הכל, מקשיבים ומתחילים להתגונן. וכשאנחנו מפרקים את החששות האלה, אנחנו רואים שבעצם יש פה 2 קווי עלילה עצומים שפשוט חונקים כל מומנטום של השוק כרגע. מצד אחד, המתיחות הגיאופוליטית. יש לנו הפסקת אש סופר שבירית בין ארצות הברית לאיראן, וזה ישר מקפיץ את מחירי הנפט. מצד שני, אי-ודאות מוחלטת מכיוון הפדרל רזרב. יש פחד אמיתי מסטגפלציה, ופאוול ווורש ממש מעסיסים לגבי הורדות ריבית. תחשבו על זה, 2 הכוחות האדירים האלה מתנגשים לנו מול העיניים, ויוצרים סביבה שהיא, בלשון המעטה, מאתגרת. ממשיכים לחלק השלישי שלנו, מגזרים ומניות בולטות. בואו נראה מי ניצח ומי יצא מופסד. כשאנחנו צוללים למגזרים, הניגודים פשוט מרתקים. תראו את מגזר האנרגיה, זינוק מטורף של 4.32%. וזה כמובן קשור ישירות לאותם פחדים גיאופוליטיים וקפיצות בנפט שדיברנו עליהם. אבל אז אנחנו מסתכלים על שירותי הבריאות, ובום, מכה קשה, ירידה חדה של 2.40%. בתוך כל הבלגן הזה, מגזר מוצרי הצריכה הבסיסיים טיפס ב-1.21%. מה זה אומר לנו? שמשקיעים פשוט מחפשים מחסה. הם הולכים על בטוח כדי למצוא קצת יציבות בתיק שלהם. ואיזו דרמה קיבלנו במניות הבודדות. תראו את ויזה למשל, קפיצה פשוט מסיבית של כמעט 8.5%, 8.47% ליתר דיוק. מדהים. יונייטד אלף גם עשתה מהלך יפה וטיפסה ב-4.35%. ואנווידיה, ובכן, אנווידיה ממשיכה להראות חוסן יוצא דופן עם עלייה של 3.01%. אבל לא הכל ורוד בטכנולוגיה. מיקרוסופט סיימה את היום עמוק בתוך האדום, עם ירידה של 2.42%, וזה בהחלט משהו שמשך את הנסדק כולו למטה. מתקדמים לחלק הרביעי, נתוני מקרו וקריפטו. בואו נפתח קצת את הזום החוצה. טוב, הנקודה הכי קריטית כרגע בסחורות יושבת ממש על המחיר הזה, $106.77. זה המחיר לחבית נפט מסוג WTI. הקשר לחוסר היציבות מול איראן פשוט צועק מתוך המספרים האלה. קלטו את זה? זינוק מפלצתי של 13.19% ביום אחד בלבד. זה מספיק כדי לעשות כאב ראש רציני לכל מנהל השקעות, שלא לדבר על גלי העדף שזה שולח לכל שרשרת האספקה העולמית. וכשאנחנו מסתכלים עמוק יותר על נתוני המקרו, התמונה נהיית אפילו יותר מורכבת. באופן ממש מפתיע, הזהב דווקא ירד היום, צניחה של 3.43% למחיר של $4,560.20. במקביל, שימו לב לזה, תשואת אגרות החוב ל10 שנים טיפסה והגיעה בדיוק ל-4.402%, ומדד הדולר עלה קלות ל-98.86.
עליית התשואות הזאת, חברים, היא בדיוק מה שיושב כמו משקולת על שוק המניות, פשוט כי היא מציעה למשקיעים אלטרנטיבה הרבה יותר אטרקטיבית, נטולת סיכון. אז מה קורה בקריפטו? ובכן, הוא פשוט שימש כמראה מושלמת לנסיגה של שוק המניות הרחב. הביטקוין נפל ל-75,728 דולר, ירידה של 2.43%. והאיתריום ירד בדיוק באותו קצב והגיע ל-2,264 דולר ו-40 סנט. כשלשוק הכללי אין תיאבון לסיכונים, גם הקריפטו חוטף מכה ורואה את המזומנים זורמים החוצה. אז מה עלה? חלק חמישי, תחזית השוק. כדי להבין מה ישבור מחר את העמדה הניטרלית הזאת של השוק, חייבים להסתכל על שני דברים קריטיים. הראשון, ה-Federal Reserve, האם הם ימשיכו להחזיק חזק בעמדה הנוקשה שלהם לגבי הריבית. והשני, המזרח התיכון, איך שיבושי התנועה שם ישפיעו על שרשראות ההספקה שלנו בימים הקרובים. אלה הגורמים שיכתיבו את הטון. והנה הגענו לחלק האחרון והמצופה שלנו, חלק 6, 5 המניות שפשוט חייבים לעקוב אחריהן מחר. נתחיל עם טסלה, וואו, היא נמצאת תחת לחץ ירידות חמור מאוד וסגרה היום בצלילה של 3.99%. מאיפה הלחץ הזה מגיע? קודם כל הם פספסו את ציפיות ההכנסות שלהם. אבל זה לא רק זה, יש פה אפקט מעגלי שמתחיל בהחמצת ההכנסות של OpenAI, פתאום כל סנטימנט הבינה המלאכותית חוטף מכה, וטסלה מרגישה את זה היטב במומנטום המסחר שלה. אז יש פה לחץ כלפי מטה שצריך להיזהר ממנו. עוברים לדיסני, והמצד פה פשוט מרתק. נראה שמיקי מאוס עבר יום מאוד מבלבל במשרד. החברה מצאה את עצמה מסובכת בתוך רשת של חדשות, החל מהצעות רכש של אשראי פרטי, דרך איזה בזז על מבצעי מס בניו יורק, ואפילו דיונים גיאופוליטיים על קווי החלכת מטבעות עם איחוד האמירויות. השילוב המשוגע הזה אומר לנו דבר אחד ברור, תצפו לתנודתיות מאוד גבוהה ולא צפויה בהמשך. הלאה, ל-JP מורגן. תראו את האירוניה. למרות שמנכ"ל הבנק, ג'יימי דיימונד, מזהיר מבעיות מקרו-כלכליות, הבנק עצמו מציג מומנטום אסטרטגי כלפי מעלה. הם מרחיבים השקעות בסכום מטורף של 1.5 טריליון דולר סביב ביטחון כלכלי באירופה. ההתרחבות האגרסיבית הזו נוטלת להם אופק ארוך טווח חיובי, גם אם התמונה של מחר בבוקר נראית קודרת. כדאי מאוד להקדיש תשומת לב גם לבנק אוף אמריקה. למה? כי מסתבר ששינויי רגולציה האחרונים פשוט הציתו מחדש את מסחר הממים המסוכן הזה. אתם יודעים, אותן קפיצות מטורפות שמונעות על ידי סוחרים פרטיים. חזרה של מסחר תזתי כזה יכולה להשפיע דרמטית על הנזילות של כל מגזר הבנקאות, ובנק אוף אמריקה יושב בדיוק בצומת הזו. כדאי לעקוב שם מקרוב אחרי נפח המסחר. ולסיום סיומת, מניית בלוק. היא שואבת אליה המון תשומת לב היום, וזה בעיקר בזכות תנועות הנפקה מסיביות במגזר הפיננסי. הופעת הבכורה של קרן פרשינג סקוואר של ביל אקמן, בשווי של 5 מיליארד דולר, יכולה בקלות לתדלק פה עסקאות הדעה. זאת אומרת, עליות במניות מאותו התחום בגלל התלהבות כללית. יש פה בהחלט פוטנציאל למהלך יפה. אז מכל החמישה הזאת, טסלה, דיסני, JP מורגן, בנק אוף אמריקה או בלוק, מי תכתיב את הקצב עד סוף השבוע? תעשו לעצמכם טובה ותשאירו את הטיקרים האלה פתוחים על המסך מחר בבוקר. אבל השאלה הגדולה שבאמת צריך לישון איתה לילה היא זו. האם התנודתיות שראינו היום היא רק איזה תיקון קל, או שאנחנו עומדים בפני שבירת כלים מוחלטת בשוק? נגלה את זה מחר בבוקר כשהפעמון יצלצל.